בוקר טוב. נמשיך עוד היום בענייני לשון הרע, בסוף כלל ב', בכלל ב', הוא מדבר על היתר של אפיתלטה, אבל בסוף מוסיף, עוד ראיתי לכתוב דבר אחד בפירוש, זה שראיתי שהרבה אנשים מורגלים בזה, והוא כשדורש אחד בבית המדרש, אסור על פי הדין להלעיג ממנו ולומר שאין מדרשותיו ממש ושאין מה לשמוע. ובעוונותינו הרבים ראינו שהרבה אנשים פרוצים בזה ולא יחשבו על הלעג הזה לאיסור כלל, ועל פי דין ולשון הרע גמורה שעל ידי דיבור כזה מצוי שהוא גורם מזק לחברו בממונו. זאת אומרת, אם יש איזה דרשן לא מוצלח וכולם מדברים על הדרשות שלו, הרי זה משעמם הוא בדרשות שלו, בסוף מפטרים אותו מהדרשנות, אז הוא יפסיד פרנסה. כן, ובכלל גם אם לא יפסיד פרנסה, יש לו צער וביוש וכולי. כל השאלה היא מה, במה מדובר. למשל, האם בימינו כל אחד שדורש דרשות אסור לדבר על הלשון הרע? זה לשון הרע אם מדברים עליו, אם זה פוליטיקאי, סליחה שאני כבר אומר לשון הרע, איזה שהוא פוליטיקאי, לא מזכיר את שמו, אבל הוא מדבר שטויות, שצריך מיד לעזוב את עזה, ובשום פנים אסור להתיישב בעזה ולמסור להם לשחרר את כל המחבלים וכו'. אז מה, אז אי אפשר לצחוק עליו, ללעוג לו? כלומר, הוא מדבר על אדם שאומר דברים נכונים, אלא מה, הוא אומר אותם בדרך משעממת. למשל, אחד הדברים שקשים לי, כמה שאני מטריע, זה כשדרשן מתחיל לדבר על פרשת שבוע, זאת אומרת, בפרשת השבוע כך וכך, זה אחד מהסימנים לטעות של דרשן. אני אומר כבר, זה מלמד דרשנות, לעולם אל תתחיל בפרשת שבוע, תתחיל בסיפור. תתחיל לסיפור, אז כולם קוראים את זה, אחר כך תעבור גם תדבר על הפרשה, אבל לא תדבר על הפרשה. אז אם צוחקים, או הנה עוד פעם הדרשן הזה מתחיל פרשת השבוע וזה, וכולם נרדמים, כי הפרשת השבוע זה מרדים. אז אלא מה? אז אומר החפץ חיים, בעל נפש, אדרבה, צריך לייעץ ואחר כך בינו לבין עצמו, ולהעריך לפניו, שיאמר באופנים אחרים, שבאופן זה שהוא אומר אתה, אין דבריו נשמעים. ובעצה זו היה מקיים גם כן, ואהבת לרעך כמוך. על כל פנים, שלא לעשות על ידי זה לג, על לעשותו ללג בפי הבריאות, ולא מהני יתר עדי אפיתלטה. כלומר, גם אם האנשים יודעים, זה ממש פגיעה באדם, והם מביא פה מחפץ חיים עוד כל מיני דוגמאות, אבל לא נעריך, כן. עוד נקודה שהוא אומר, אם אחד גילה לחברו דברים שבענייני מסחרו, דברים כאלה, אסור לאחר לגלות לאחרים, מפני שעל ידי זה יכול להיות לו נזק. למשל, אם אדם אומר לו שהוא שקע בחובות ועכשיו במסחר שלו, אבל הוא חייב איזה עידוד, הוא לוקח קצת הלוואות כדי לרומם את העסק שלו, אז אם הוא הולך ומספר שהעסק שלו קרס, אנשים יחששו לעשות איתו עסקים, אז זה ממש פגיעה, ולכן שוב אסור, גם אם יש כמה אנשים שיודעים אפיתלטה, גם כן אסור. כן, עוד נקודה אחת שנראה, זה כבר החפץ חיים כבר כתב לנו גם בכללים הקודמים, אבל כל מיל, מילתא דמיתמרא ואפי מרא לטמא משום לישנא בישא, שזה הגדיר, כלומר כל הדבר שאדם יכול היה לומר אותו בפני האדם עצמו, אז אין בו משום לשון הרע. אומר חפץ חיים, זה דווקא בדבר שמשתמע לשתי פנים ולא לגנות ממש, אבל זה, נקודה נוספת, רואה עוד גודל איסור לשון הרע, שאפילו אינו מדבר מתוך השנאה ולא נתכוון מהסיפור לגנותו, רק אמרו דרך סוג דרך עלות ראש, אבל פי כן, אבל פי שהיא אמת, כיוון שעל פי זה דברי גנאי, עשו מן התורה. למעשה החפץ חיים מסתמך בזה על הרמב״ם בהלכות דעות. הרמב״ם בהלכות דעות בפרק ז' מתחיל בהמרגל בחברו, בהלכת ד' הוא אומר, יש דברים שהם אבק לשון הרע. כיצד? מי שיאמר לפלוני שיהיה, למישהו, כלומר, כיצד? מי יאמר לפלוני שיהיה כמו שהוא אתה? איך אפשר להאמין שפלוני יהיה כזה? מה אמרתי? לא אמרתי שום דבר. אלא מה? הוא מתכוון, יהיה כזה, יהיה טיפש, יהיה גנב, יהיה, יודע, לא יודע, לא משנה, יהיה רע, יעשה דברים רעים, אבל אם אומר ככה, זה יאבק לשון הרע. או שיאמר, שיתקו מפלוני, אני רוצה להודיע מה יהיה רע. ומה היה, וכיוצא בדברים, אל תדברו עליו, חבל, אל תדברו עליו. וכל המספר, אז הרמב״ם לוקח פה כמה וכמה דוגמאות, המספר בטובת חברו, בפני שונאיו, אבק לשון הרע,
ועל זה העניין אמר שלמה, מברך רעהו בקול גדול בבוקר השכם, בבוקר השכם כללה תחשב לו. כלומר, אם אדם אומר בפני שונאיו, אומר דברים שבחים, אז השונאים האלה מתיחים בו כללות וזה, שמתוך טובתו בא לרעתו, וכן המספר בלשון הרע דרך שחוק ודרך קלות ראש, כלומר שאינו מדבר בשנאה. הנה, אז פה מביא הרמב״ם, על זה סומך המשנה, החפץ חיים, שבלשון דרך שחוק ודרך קלות ראש, שאינו מדבר בשנאה. הוא ששלמה אמר בחוכמתו, כמתלעליה, היורך זיקים, חיצים ומוות. זה אמר, לא משחק אני, גם במשלי, אני זה צחוק, זה לא, לא התכוונתי, כן. אז גם החפץ חיים הופך את זה בעצם למשפט הזה ברמב״ם לכלל. הוא ראה גודל איסור לשון הרע, שאפילו אינו מדבר מתוך שנאה ולא נתכוון לגנותו, רק אמרו דרך שחוק ועלות ראש, גם זה אסור. ומזכיר כאן, למרות שההלכה בהלכה ד' אומר הרמב״ם שזה אבק לשון הרע, אומר החפץ חיים שיש מי שאומר שגם במקרה הזה שלומד אותו משלמה המלך, אז זה ממש לשון הרע גמור, ולא רק אבק לשון הרע. ומה מרים שלא נתכוונה לגנות את משה רבינו אלא לשבח בשביל מצוות פריה ורויה, ותדבר מרים ואהרון ממשה על האישה הכושית לקח, כלומר למה הוא לא, למה הוא גירש אותה ולמה לא הביא בן עוד ילדים, כלומר התכוונה לדברים טובים, לא, בוודאי לא דיברה מתוך שנאה. ואכן כתב, אבל פי כן הקדוש ברוך הוא הניש אותה בצרת שלא שצרת זה מוציא שם רע, וזה אחד הדברים האסורים. כן, טוב, להיום נעמוד כאן בעזרת השם, מחר נלמד קצת הלכות 17 בתמוז, צומות, ונחזור ללמוד הלכות לשון הרע, וקצת סמוך לתשעה באב שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אז אולי נוכל ללמוד הלכות בית הבחירה ולא הלכות תשעה באב, בעזרת השם.